המחשבה הזאת של הרמטכ"ל, כאילו שאם יהיה מזכיר צבאי שחושב אסטרטגית אחרת, זה דבר לא ענייני, זה דבר מזעזע. מה יותר חשוב לראש ממשלה ממזכיר צבאי שחושב קצת אחרת? מהמטכ"ל. הרי מה הוא צריך? הוא צריך לדקם את הרמטכ"ל? העובדה שהייתה ו', עזוב מזכיר צבאי, ו', וזרקו אותה, וא', וזרקו אותו לקלבוש. כי מה? כי הוא חשב אחרת. המערכת היא אכזרית ונקמנית. הרי למה הוא יושב עכשיו בכלא אשל? הוא יושב בכלא אשל רק מסיבה אחת. כי הוא חשף את העובדה שהם מידרו את ראש הממשלה. חבר הכנסת עמית הלוי רוצה שנדע 5 דברים כדי שנוכל לנצח. שלום. שלום תמיר. אז כתבת את הדבר הזה, חילקת אותו ככה בחגים, ומאז עברו הרבה מים בירדן, שחלק הוכיחו את הדברים שכתבת פה. בעצם יש 5 עקרונות, ואם נדע אותם לפי שיטתך, אנחנו נהיה במקום הרבה יותר טוב. כן, מן הסתם זה לא כל העקרונות, אבל זה דברים שנאמרו כבר בשבועות הראשונים למלחמה, ובאופן שאותי הפתיע בעוצמה שלו, אפילו המעט מהם, שזה יסודות החשיבה הצבאית, לא מתקיימים במלחמה, או לא התקיימו, בוא נאמר, לאורך חודשים ארוכים. אתן דוגמה אחת מאוד פשוטה. מיסודות החשיבה הצבאיים זה לנטרל את היתרונות של האויב, ולמקסם את היתרונות שלך. למה לשלוח את הילדים שלנו, את החיילים הגיבורים והמופלאים שלנו, לתוך הסמטאות והפירים, כשמה שהיה צריך לעשות, מלכתחילה, לעשות מצור אפקטיבי על עיירה או על כפר, לאפשר, נניח, שיש לחץ הומניטרי, ונניח שכולם peaceful civilians, ועל זה אפשר לדבר בהמשך, לאפשר נקז, לתת להם לצאת החוצה, ואז כל מי שנשאר מוגדר כאויב, מה שנקרא בשפת הצבא, כיבוש, שליטה, טיהור אחר כך של האויב, בית, בלי, אתה יודע, להתחיל מראש בכניסה לתוך מנהרות וסמטאות. לצערי הרב, שלחנו מההתחלה את החיילים לפעולות מבצעיות נקודתיות בתוך הבניינים, במקום לעשות את זה, ואחרי שאתה עושה אגב מצור אפקטיבי, אחרי שפינית, נניח, בין אם זה מדרישה מדינית, בין אם זה מדרישה משפטית, נניח פינית את האוכלוסייה, אתה עושה מצור אפקטיבי. כלומר, אין חשמל, אין מים, אין אוכל, תאמין לי, הם יוצאים רעבים ומותשים, וככה נלחמים, ככה עשו האמריקאים בעיראק, ככה נלחמים. אני זוכר שנה שעברה שדיברו על הצפת המנהרות, אבל בעצם מה שהיו צריכים לדבר עליו זה השבתת המשאבות, שזה חרוז, כי בעצם המנהרות האלה היו מוצפות בלב אחרי, בגלל מי התהום, או בגלל החורף, או בגלל לא משנה מה. הסיבה היחידה שהן עדיין לא מלאות במים, זה לא בגלל שלא חיברנו צינורות, אלא בגלל שיש להם דלק להפעיל משאבות, שמונעות מהמנהרות האלה להיות מוצפות במים. לגמרי, ובעיקר יש להם דלק להפעיל את מחוללי החמצן ואת האוויר. אי אפשר להיות במנהרות בלי, גם אם אין מים, אי אפשר להיות שם בלי אוויר. והאוויר יש, כמו שראיתם, עכשיו לא מזמן פרסמו את המנהרה הגדולה של חיזבאללה, הכל עם מחוללי החמצן, עם הצינורות האלו שמעבירים את האוויר, מעבררים אותו מבחוץ ומכניסים CO2. כל זה קורה, וכל זה לא היה קורה אם אין חשמל. ואני אומר שוב, נניח שמאן דהוא אמר, אנחנו חייבים, בין אם זה בגלל לחץ מדיני או אחר, לאפשר אופציה הומניטרית. אני בשבועות הראשונים צרטטתי על מפה את המרחבים ההומניטריים ממחסום ארז ועד כרם שלום. היה אפשר ליצור מהאזורים ההומניטריים, לפנות, עשו את זה בסוף, יש מואסי. גמרנו, פינית, מי שפונה, פונה. מי שלא פונה, המדריך הצבאי הבריטי, אתה יודע, כותב את זה במפורש. עשית מצור, פינית, כל מי שנשאר מבחינתך הוא אויב. לא המצאה ישראלית, המצאה דבר פשוט כאילו מוסרית. בכל זאת איכשהו, אנחנו שוב ושוב שולחים את החיילים שלנו פנימה, ולא עושים את הדברים המתבקשים. אז בוא נעבור לדברים בצורה מסודרת. העיקרון הראשון, הדבר הראשון שאתה חושב שכדאי שנדע, זו הקונספציה. איך זה עוזר לנו לנצח? לא, אי אפשר לנצח אויב בלי להכיר אותו. הרי מה קרה לנו ב7 לאוקטובר? קרה ב7 לאוקטובר שחשבנו שהחמאס מושפע מעניינים כלכליים חברתיים. לא שהוא לא מושפע בכלל, אבל מסתבר שהעניינים האידאיים או הרעיוניים הם כמובן היותר מכריעים אצלו. הדבר הטרגי שבמקרה של חמאס לא היה צריך להיות יותר מדי איזה, אתה יודע, גנרל במודיעין. זה ארגון שהאידיאולוגיה, הזהות הדתית, הזהות שלו נשפחת מכל אוזן ומכל נחיר הרי. כתוב באמנה, כתוב שנוי ומשולש מה שנקרא, בכל הקשר אצלהם. רק אנחנו התעקשנו, כמו בוגרי החינוך הנאו-מרקסיסטי של האוניברסיטה העברית ושאר המרחבים האינטלקטואליים בארץ, להסתכל על האויב ולראות בו יצור כלכלי חברתי בלבד, ונתנו משקל נמוך. איך אמר תמיר היימן? אין שום סיכוי שזה יקרה. למה צריך לראות רק את האינטרסים? כן, כשהוא אמר אינטרסים, הוא מתכוון אינטרסים כלכליים חברתיים. למה יותר מזה? אני כחבר ועדת חוץ וביטחון, לפני 7 לאוקטובר, שהפזמון הזה חמאס מורתע חזר שוב ושוב, ההנמקה שלו הייתה כי יש לסינואר
כסף בצרפת, ויש לו נדל"ן בארצות הברית, ויש לו חברה בבורסה בטורקיה, ויש לו חברות באפריקה. זה הנימוק. כלומר, הנימוק הוא חמאס מורתע כי לא שווה לו, זה הנימוק העיקרי. לא שווה לו לעשות את זה מבחינה כלכלית, אבל האויב הזה, השיקול הכלכלי שלו הוא שולי ביחס, אתה יודע, אצלו התודעה, מה שנקרא, משפיעה וקובעת את ההוויה ולא הפוך. לאחרונה גם התפרסמו כל מיני מסמכים, לא יודע איך, לא יודע מי הדליף לאילנה דיין, אבל בעובדה היא מביאה ממש את הדברים מאותו בוקר. מה אתה ראית שם כמישהו שהוא כן ידע הרבה דברים מוכמנים מוועדת חוץ וביטחון, וכן נחשף לדברים ישירות מראש הממשלה? תראה, אילנה דיין זה אחד ממחזות האבסורד, התוכנית הזאת של עובדה, כי כאילו בפתיחה אתה נוטה לחשוב שהיא מוציאה איזה מסמכים שמגלים, אנחנו כבר חשבנו על עוד כמה נגדות ו' או עוד איזה משהו שמישהו חשב לדעת ולא ידע. בסוף מה מתברר? שממחזרים את מה? את הקריאות של ראשי הארגונים, מה שקוראת שם, כלומר ראשי השב"כ והמוסד והצבא, לראש הממשלה, מה לעשות? להפסיק חקיקה במדינת ישראל, כלומר להפסיק את החקיקה המכונה אז רפורמה משפטית, ואני אומר, יש משהו כל כך גס רוח בנרטיב שהם מנסים לייצר. הרי אם אתה רונן בר, תמיר, אם אתה הרצי הלוי, לצורך העניין, ואתה יודע, ואתה חושב או יודע לצורך העניין, ומזהה, זה אותו מסמך, אותו מכתב שהגישו לאבי גיל וכל הג'אז הזה, אתה יודע שיש, האויב מזהה, בגלל הרפורמה, לא חשוב מה, בגלל מזג האוויר, בגלל סבתא שלך, הוא מזהה אופציה והוא מתכוון לתקוף בעקבות זה. ואיך הם מצטטת שמה? הוא לא יפספס את ההזדמנות לתקוף. מה זה גורם לך? הרי זה אמור לגרום לך שכל תמרור קטן שנדלק באור קטן, מבחינתך זה אבוקה ענקית. עכשיו אני שואל אותך, אתה רונן בר, על הבסיס הזה, שהגשת, שרצת לבית החולים שביבי נתניהו היה, ושהלכת לאבי גיל, ובלה בלה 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 בלה, קרה וראית ב-12 בלילה. מה זה גורם לך? הרי זה היה צריך לגרום לך להיערכות אחרת לגמרי. וב-2 בלילה שתקת, וב-4 שתקת. וב-6:40 או 6:29, לא חשוב, אתה מתקשר לראש הממשלה, לאבי גיל, אומר לו זה קרה. הרי זה כתב אישום, מה שאילנה דיין עשתה, זה כתב אישום חריף ביותר, נגד הרצי הלוי, נגד רונן בר, נגדם. אם הם חשבו לרגע שהאויב הזה מתכונן יותר, לא משנה בגלל מה, נניח שרפורמה, נניח שהוא מזהה מחלוקת, אז מה זה אומר מבחינתכם? הרי אתם הייתם צריכים להיות הרבה יותר ערוכים, לקחת כל סימן ב1,001 מכפלות, הרבה יותר גדול, ואתם שתקתם, וכל כך שתקתם, שאפילו את ראש הממשלה כמובן, מבחינתכם לא הודעתם לו, ואני אומר לך, מי שמסתכל בתוכנית הזו של אילנה דיין, ואני ממליץ לצופים להסתכל, יוצא עם תחושות לא קשות, זה מעורר תהיות מאוד קשות, מה עבר בראש של אותם אנשים, שלכאורה היו צריכים להיות הרבה יותר זהירים מהרגיל, ולא רק שהם לא היו, הם גם נטרלו, ופה יש נקודה נוספת, את המידע הזה מראש הממשלה. ואני אומר את זה כי אני מגיע אליך מביקורים אצל הנגד א', ועוד לפני כן, לפני ששוחרר גם אצל אלי פלדשטיין, ויש פה פרשייה ענקית של מידור ראש הממשלה, כאילו אנחנו עוברים הלאה, יש פה אנשים... גם מידור ועדת חוץ וביטחון. מידור ועדת חוץ וביטחון, מידור הקבינט, מידור ראש הממשלה שבתהליך סדור אמור להכיר חומרים מדעיים, כלומר שביבי נתניהו אומר אצל אילנה דיין, אין שום דבר בחומר, הוא אומר לאבי גיל, כשהוא מפתיע אותו על הבוקר. הוא אומר לו, אבל אין שום דבר בחומר. איך יכול להיות שאין שום דבר בחומר? איך יכול להיות? אתם ראשי השב"כ, ואתם עוד חושבים שאויב אוטוטו ייפתח משהו נורא. כן, ככה חשבתם. הרי רמטכ"ל אמר לנו בוועדת חוץ וביטחון, אני לא אומר לכם מה לעשות, זה מין משפט כזה, תחילית כזאת, שבא מיד, תחילית שמבשרת את בדיוק מה שהוא אומר לו, הולך לומר לך מה לעשות. אבל אני מציע לכם לשקול את החקיקה וכו' וכו'. כלומר, כל הגוורדיה הזאת, בתחום שהוא לא נוגע אליהם, שהם לא נבחרו אליו, לא כלום, ניסו למשטר, מה שקורה עכשיו בעוד זירות, ניסו למשטר את החברה הישראלית, כלומר, הוא אמר, אנחנו גורמים בלתי נבחרים, אנשי צבא, אנחנו בעצם נמשטר אתכם, אנחנו נחליט מה טוב מה לא טוב, אתם אל תעשו חקיקה, כי ככה נבחרתם ברוב הדמוקרטי, זה לא מעניין, אתם אל תעשו חקיקה, זה בעצם היה הניסיון. אם הם היו אמיתיים, והם חשבו אכן שיש חשש אמיתי, שהאויב רואה את זה ככה, הם היו צריכים להיות פי 1000 יותר זהירים, לא רק שהם לא היו זהירים, הם גם ידרו את ראש הממשלה, וזה שראש הממשלה לא רואה בחומר כלום, הם היו צריכים הרי להעביר לו כלום. אם מנסה ליצור כתב אישום, אולי לא הסברתי טוב, מה כתוב בכתב אישום? הרי הם היו צריכים להעביר לו בחומר דברים. לומר לו, החמאס מתכונן את מה של וו.
אם הם היו מתייחסים, אז הם למקצוע שלהם הם התייחסו בבוז ובחובבנות. את כל מה שו' והעבירה, אגב, אני אומר כאן אולי בפעם הראשונה, ו' והעבירה ביוני, העבירה ביולי, העבירה באוגוסט. פעם רביעית זה היה ב7 לאוקטובר, כבר בבוקר, היא אמרה להם, 3 פעמים היא העבירה. מעבר לנגדת סמך ששם מתפרסמת, ועוד דברים עוד ילכו והתפרסמו. כי כל זה, כלום. התייחסתם כאילו כלום. ועוד אתם חשבתם שאוטוטו תפרוץ מלחמת עולם. למה? כי חס ושלום, דניאל פרידמן יהיה בין, אני יודע, שופט עליון, ולא אהרון ברק או משהו מהסוג הזה. עשיתם איזה עסק גדול, בגלל שיקולים פוליטיים שלכם, לא ידעתם את ראש ממשלה, ואני אומר לך, תמיר, עכשיו זה חוזר על עצמו. כלומר, אנחנו במצב, הרי זה לא יאומן, איך הפרקליטות מתפתלת בכתב האישום של א' על הפיל בחדר. הרי מה הפיל בחדר? אם זה כל כך חומרים לביטחון המדינה, כל כך חשובים, למה אתם לא העברתם לראש הממשלה? אז הם אומרים, היה בסמוך, הם לא אומרים לך כמה בסמוך, אני ביקשתי דיון בוועדת חוץ וביטחון, מה זה בסמוך? בסמוך היו חומרים אחרים, והחומרים האחרים היו יותר עדכניים. מה זה יותר עדכניים? החומרים הראשונים אומרים שחמאס מתעתע בחברה הישראלית, נכון? זה החומרים הראשונים. הם אומרים, חמאס מתעתע, רוצה את ההפגנות כדי לפצל, זה חלק מהשיטה שלו, להפך, להגדיל את המחירים, לא לעשות עסקה. מה החומרים השניים אומרים? שהחומרים הראשונים הם בטעות, הם לא היו קיימים. נניח שיש חומרים אחרים, תביא את שניהם לראש הממשלה. פשוט יש פה קבוצה, ואני אומר שוב, אנחנו בתקופה כזאת, שגורמים בלתי נבחרים מנסים פשוט למשטר את החברה הישראלית, במחשבה טוטליטרית, מהסוג שזיהינו אצל הרמטכ"ל הרצי הלוי, בדברים שלו לאופר וינטר, זה בדיוק הסוג, אנחנו מחכים הרי, נכון? אולי הוא יבוא אליך עם הקלטת, מה שנקרא, להשמיע את מה שהוא אמר לאופר וינטר, אבל זה בדיוק הדברים. איך הוא יודע שזה 46 דקות? לא, אופר וינטר אמר... איך וינטר יודע שזה 46 דקות? אז כנראה שהזיכרון שלו עובד. או כנראה שזה מוקלט גם אצלו. זה אני לא יודע. אבל מה שברור לי, שנראה לי שאם הוא אמר 46 דקות, זה כדי לומר לרמטכ"ל, אל תערוך, אני יודע בדיוק, תציג את הכל. את הכל אני יודע, והכל היה 46 דקות, אבל לא יודע, כך או כך, בין אם זה מוקלט בעוד גורמים, זה דבר אחד ברור, הביטויים האלו, המחשבה הזאת של הרמטכ"ל, כאילו שאם יהיה מזכיר צבאי שחושב אסטרטגית אחרת, זה דבר לא ענייני, זה דבר מזעזע. מה יותר חשוב לראש ממשלה ממזכיר צבאי שחושב קצת אחרת מהמטכ"ל? הרי מה הוא צריך? הוא צריך לדקם את הרמטכ"ל? זה מה שהוא צריך, את הרמטכ"ל ראש הממשלה יכול לפגוש כל יום, הוא צריך מזכיר צבאי. הוא צריך גננת. ראש הממשלה צריך גננת. כן, בדיוק. שישמור שרק העמדה הזאת, ותשמע, זה הוביל אותנו לתהומות השביעי לאוקטובר. בסופו של דבר, העובדה שהייתה ו', עזוב מזכיר צבאי, ו', וזרקו אותה, וא', וזרקו אותו לקלבוש. כי מה? כי הוא חשב אחרת. אגב, בנושא שלפי דעתי, הדברים לא פורסמו, עוד פורסם מסמך אחד מתוך 4. כשיפורסמו 4, כמו שאמר העורך דין שלו, הארץ פה תירד. אבל חשב אחרת. רגע, אבל למה לא על בימת הכנסת? לך יש חסינות, על בימת הכנסת, כל דבר שנאמר, יש חסינות, אתה יכול לדבר על זה? פה אתה לא יכול, אני מבין, לא רוצה סקופ. שם על הבימה. אני שוקל את טובתו של א' קודם כל, כי לפי דעתי אנחנו מחויבים לו הרבה מאוד, חייבים לו הרבה, וזה מזעזע בעיניי שהוא עדיין נמצא. למה זה לא לפגוע בו? נמצא בכלא. לא, תשמע, המערכת היא אכזרית ונקמנית, הרי למה הוא יושב עכשיו בכלא אשל? הוא יושב בכלא אשל רק מסיבה אחת, כי הוא חשף את העובדה שהם מידרו את ראש הממשלה. זה הכל, שום סיבה אחרת לא, הם פשוט נוקמים בו, פלדשטיין לא היה אכפת להם להוציא, אבל אותו הם במסע נקמה על זה שהוא חשף את המידור. אגב, הוא חשף עוד משהו, שזה יותר חמור אפילו מהמידור של ראש הממשלה, הוא חשף שהם פגעו בביטחון המדינה. הרי מה מסמך סינואר אומר? מסמך סינואר אומר, אנחנו תמשיכו לתעתע בציבור הישראלי, אנחנו רוצים שיהיו הפגנות, אנחנו רוצים לפצל את החברה הישראלית וכו'. כן, וככה אנחנו בעצם פוגעים בישראל. מי הראשון שצריך לדעת את זה? הציבור בישראל. הציבור בישראל צריך לדעת, כדי לא לשתף פעולה עם תעמולת החמאס. מה עושה אלוף משנה ג'? לא מודיע את זה לא רק לראש הממשלה, הוא גם לא מודיע את זה לציבור הישראלי. במילים אחרות, הוא פוגע בביטחון המדינה, הוא יודע שאנשים יוצאים כל מוצאי שבת, כל יום להפגנות שפוגעות בחטופים. מי שקורא את מסמך סינואר הגדול, אני אומר פה משהו, כן? מסמך סינואר הגדול, לא רק המסמך שפורסם בבילד, יודע שזאת תורה שלמה, פסיכולוגיה לפגוע בחטופים, שכל הפגנה כזאת מרחיקה את החטופים. אגב, לא מזמן, ביושר, אמר ראש השב"כ רונן בר, ששאלו אותו המשפחות על ההפגנות, הוא אמר, תראו, מצד אחד, ההפגנות מקשיחות את עמדת החמאס. כל ילד יודע את זה, אפילו ברמת תורת המשחקים הפשוטה. אבל כל זה בסדר, כל זה היה. אז מי שהסתיר את המידע, בעצם מה שהוא עשה, הוא פגע בביטחון המדינה. הוא שלח את החיילים, את הילדים שלנו לג'באליה וכל מקומות אחרים, כשהוא יודע שזה מעצים את החמאס. את החטא הזה עשה א', הוא גילה שיש פה אנשים שעשו את זה, אגב,
ערב השביעי לאוקטובר, שעשו את זה ערב השביעי לאוקטובר, כשהנגדות ביקשו מהם, מידרו את ראש הממשלה, מידרו אותו גם עכשיו, כשממדרים את ראש הממשלה, לא ממדרים את ביבי נתניהו, ממדרים את הציבור ששלח אותו לקבל החלטות, להפעיל שיקול דעת. אתה יודע מה? רק לסיום הקטע הזה, אני ממליץ להסתכל על הקטע בהתחלה של אילן דיין, איזה שיקול דעת מפעיל ראש הממשלה, אני חייב לומר, התרשמתי מאוד לטובה. חיסול הנהגת חמאס. חיסול ההנהגה. מה עוד? לכנס למטכ"ל מיידית. לכנס למטכ"ל, הוא מנסה למצוא איזה מקורות בחומר המודיעיני לפני כן, להבין את היקף העניין, הוא נותן הוראות מיידיות, במצב שבו בשעות הראשונות בכלל כולם היו משותקים, כל מה שאבי גילי יש לו לומר, חכה, אנחנו נעשה הערכת מצב, נחזור אליך אחר כך, אבל ההנחיות הללו, מיד לוודא לראות במה מדובר, ולתת הנחיות להורדת המנהיגות של חמאס, אדם היה על הקווים מה שנקרא, בוא נאמר ככה, מי שקורא את הפרוטוקול הזה, יוצא מנקודת הנחה, ואני אומר את זה כמי שמכיר את ראש הממשלה כאדם סופר זהיר, בוודאי בהחלטות מהסוג הזה, יוצא מנקודת הנחה שאם היו נותנים לו לאורך שבועות את החומרים, שבועות שלפני כן, לא שבוע שלפני כן, יכול להיות שמצבנו היה אחר, אבל לא צריך להסתמך על דמיון. הייתה אחת שכן הביאה את החומרים, רצתה להביא, תראה מה קרה לה. זה נקרא משטר טוטליטרי. כשרמטכ"ל אומר, אני לא מוכן שיהיה מזכיר צבאי חשיבה אסטרטגית אחרת, זאת חשיבה טוטליטרית. כשרמטכ"ל אומר שראש ממשלה מבקש מישהו, זה בקשה לא עניינית, בגלל שהוא חושב קצת אחרת מהמטכ"ל. קצת קשה לשמוע את זה, כי אמנם ראש הממשלה, באמצעות הדוברות שלו, התבטא בעניין. אבל לא צריך להגיד לוינטר, תעלה על מדים. תחזור, כמו שעשו לאשכנזי, העלו אותו על מדים. מהיותו מנכ"ל משרד הביטחון, ואת אייל זמיר עכשיו עומדים לעלות חזרה על מדים. אפשר לעלות חזרה את וינטר על מדים. בוא, אני רוצה אותך כאלוף פיקוד, אני רוצה אותך כרמטכ"ל, בוא, תעלה על מדים. אתה ממונה, היום, אין לו שר ביטחון לעומתי ולא כלום, יש לו מישהו נחמד שהוא מינה, השר כץ, נגמר, מה? כן, כאילו, די עם הבכי והענה של הימין, תמנה אותו. אני מבין, אז קודם כל, אני עמדה אישית לגבי אופר, אני לא מכיר את אופר, אבל אני, באופן כללי, אני חושב שאתה צודק, זה בהחלט אז זו ביקורת לראש הממשלה. אפשרות רלוונטית, אבל זו ביקורת על ראש הממשלה, זו לא עוד ביקורת על הרצי ורונן בר וכל מיני... תראה, יש משהו, וכל מי שמכיר את המערכת, אתה בטח פה בתוך מכיר היטב, אני מעריך, אני אומר את זה כדברי סניגוריה, אני לא אומר שאתה לא צודק, אתה צודק, זה לפתחנו, לא רק אופר וינטר בכלל, שורת המינויים בצה"ל ובשב"כ צריכה להיות אחרת. יותר מזה אני אומר לך, גם באירוע של א', ראש הממשלה היה צריך, קודם כל לומר לראש השב"כ, אני דורש לפתוח בחקירה עכשיו. לא, חכי, לא לדרוש שום דבר. לא, היא מעכשיו ממונה לראש הלשכה של... המזכיר הצבאי של ראש הממשלה, שהיא תהיה הכי קרובה לראש הממשלה, היא מכירה את המערכת, תמנה אותה, תן לה דרגות, אתה ראש הממשלה יכול לתת דרגות, תן לה דרגות סגן אלוף, תן לה דרגות אלוף משנה, מה שצריך, שהיא תהיה איתך הכי צמודה. אני רוצה לומר משהו כללי, סנגוריה כללית היא כזאת, אנחנו באירוע מורכב מאוד, אני יודע שנמאס לשמוע את הבכי והענה, ואני גם מאלו שמבקים על הבכי הזה, ועם זאת אני רוצה לומר לך אני יוצא מנקודת הנחה, שכיוון שיש זירה מורכבת, וכיוון שאנחנו בשלבי מעבר בממשל בארצות הברית, אני מניח שתהיה סביבה יותר נוחה, הכל רגיש. אתמול קרא פרקליט המדינה לשעבר, לדור, לסרבנות, לחזרה לסרבנות של טייסים בזמן מלחמה, דבר שהוא... בלתי מתקבל על הדעת, לא סרבנות מצפונית על פעולה מסוימת, שהפעולה הזאת היא בלתי מוסרית בעליל או משהו מהסוג הזה, אלא סרבנות כללית לשרת בצבא, שזה המשטר הנבחר שלו. הדברים הללו הם לא בחלל ריק, ולכן אני חושב שראש הממשלה מסתכל על כל הזירות, ואני אומר שוב, אני לא אומר את זה בגלל שאני חושב שזה כך צריך לפעול. בקיצור, נחזור אליכם ב10 לינואר, אחרי שטראמפ ימונה. 20? 20 לינואר. טוב, אוקיי. 20 לינואר, ממשל בארצות הברית מתחלף. ראשון לפברואר אני מרים טלפון, כן, ובודק מה מימו, האם הנגדת נמצא לתפקיד של קצינה בכירה. יותר מזה אני אומר לך, אתה יודע שאנחנו מפטרים זה קרה לא מזמן אגב, עם רשות הדואר, למיטב זיכרוני, כלומר, פיטרו ביום ראשון, בג"ץ ביום שני, חזר ביום שלישי. לא חייבים להחזיר אותו, אפשר לקרוא למנולן, להחליף מנולים, ולהגיד אנחנו לא מקבלים את הפסיקה של בג"ץ. הרי תראה, בסוף אתם תגיעו ליציות. אתם תידרשו לזה. הרי גם בג"ץ יכול להגיד, מעכשיו אני ראש הממשלה, אני, עמית, ראש הממשלה, נגמר, עמית כמובן, יצחק עמית, לא אתה. הוא יכול להגיד את זה על עצמו. האם נכבד את הפסיקה שהוא יגיד, אני ראש הממשלה?
רק בגלל שזה כתוב עם לוגו רשמי של בג"ץ, כן. הרי לא, נכון? בוא נעשה רגע, בוא נגיד רגע למה אתם לא תצאתו. לזה שהוא ידיח את ראש הממשלה, אתם הרי לא תגידו, אוקיי, ראש הממשלה הולך עכשיו לכלא אשל או לכלא אחר, נכון? לא. האבסורד הוא שהוא לא צריך לעשות את זה, הוא ראש הממשלה בפועל בלי לעשות את זה. אבל אם הוא יהיה חצוף מספיק כדי כן לעשות את זה, אז אתם תגידו לא מתקבל על הדעת ואתם תוציאו אותם לרחובות. עכשיו השאלה היא בספקטרום בין הוא פוסק בענייני חוזים ובענייני מקרקעין לבין הוא מדיח את ראש הממשלה, איפה פה הספקטרום שבו אתם תגידו די? אז אני חושב שאנחנו קיבלנו על עצמנו במלחמה הזאת, בגלל החזית החיצונית, לנסות להשהות קצת את החזית הזאת, אבל מתברר, כמו שאמר שר המשפטים לאחרונה, פעם אחר פעם, שלא יצחק עמית, השופט יצחק עמית, ולא אחרים בייעוץ המשפטי לממשלה, מתרשמים מהעובדה שאנחנו בתוך מלחמה, ופעם אחר פעם אנחנו רואים בפסיקות בג"ץ, בחוות דעת שערורייתיות של היועץ המשפטי לממשלה, שמבחינתם עולם כמנהגו נוהג, והם ממשיכים להיות ראשי המדינה, על אף שאף אחד לא בחר אותם לעניין, ופועלים לא בסמכות, ובהחלט זה מחייב אותנו. אני לא אומר שלא, אני רק שמתי כוכבית על הרגישות בלוח הזמנים הזה, שיכול להיות שהיא משפיעה על הממשלה. שוב אני אומר, אני חושב כמוך, את השינויים האלו צריכים לעשות, אין ספק שצריכים לעשות אותם. אגב, הייתי אומר את זה גם, הייתי איש שמאל, הייתי אומר אותו דבר, ציבור בחר, ציבור קבל את מה שצריך לקבל את מה שהוא בוחר, כל השאר זה אוליגרכיה במסווה דמוקרטי, או אריסטוקרטיה במסווה דמוקרטי, זאת לא דמוקרטיה, ואנחנו, המטרה הזאת להשיב את ישראל לחיק הדמוקרטיות הקלאסיות, היא מטרה שחייבת להיות על השולחן, שאלה פה של הטיימינג היא הייתה של המרכזית בשנה האחרונה. כחלק מהפרק הראשון של הקונספציה ולהבין את האויב, נראה לי שגם כדאי שנבין את סוריה, למרות שזה לא אותה מלחמה בדיוק, וזה אויב מסוג שונה, ג'ולני. תשמע, מה אתם שומעים? דווקא מבחינת הזהות, היא זהות ממש, החסית ממש, כאילו אחים מוסלמים, דאעש, אל-קאעידה, ההבדלים בין שלושת הארגונים הללו, הם הבדלים תפלים. שלושת הארגונים הללו של הסונים, מבית המדרש הסוני הרדיקלי של האחים המוסלמים של חסן אל-בנא, לכן עברו גרסאות שונות, דאעש, אל-קאעידה, זה הכל אותו דבר בסופו של דבר, ולכן במובן הזה זה פשוט מדהים מה שקורה כאן. אנחנו אחרי השביעי לאוקטובר, ארצות הברית של אמריקה מפרסמת, הממשל הנוכחי כמובן, כן, זה לא צריך מאוד להפתיע, אבל מפרסם שהוא עמד בקשרים עם אל-ג'ולני, לא רק עמד בקשרים, מפרסם הודעה שהוא שוקל להוציא את HTS מחוץ, את אותו ארגון שבעצם... אותו דאעש מחודש. הכי רשם, שעכשיו הוא נקרא רק סוריה, בעצם הופך, הוא בעצם עבר מדאעש לאל-קאעידה, כן, מר אל-ג'ולני, כן, ועכשיו שוקל בעצם להוציא אותו מרשימת ארגוני הטרור, ואנחנו כאילו יש פה שקט, אני חייב לומר, מטריד אותי, שלחתי מכתב לראש הממשלה, אתמול, בהמשך למכתבים נוספים שהוצאתי לקבינט, אני חושב שישראל חייבת לדרוש ועידה בינלאומית, שתסדיר מחדש את הגבולות בסוריה, ואני מזכיר לך את מה שהמאזינים שלך יודעים, סוריה היא תוצאה של הקולוניאליזם המערבי, של הסכם סייקס-פיקו, בשום מקום אגב, לא רק בסוריה, לא התחשב, לא בגבולות הגיאוגרפיים, לא ביסודות האתניים, כלומר לא במרכיבים האתניים, התרבותיים, ההיסטוריים של המקום, פשוט עשה קווים והשליט שליטים לפי האינטרסים שלו, בין אם זה אינטרס של צרפת במקרה הסורי, בין אם זה אינטרסים הבריטים, ולכן התפרק העסק הזה, הוא היה מלאכותי מלכתחילה, הוא התפרק, כן, אני זוכר ברנרד לואיס, זיכרונו לברכה, המזרחן הדגול מארצות הברית, היה מתחיל את סמסטר של מזרח תיכון באוניברסיטאות באמריקה, הוא היה אומר, the map of the Middle East is not finished yet. זה היה המשפט הראשון שלו. The map of the Middle East is not finished yet, והכוונה היא כמובן גם לסוריה וללוב, ולכל מה שמסביבנו, כל היצירות המלאכותיות, ויש עוד, כמו שאתה יודע, גם מזרחית לנו יש עוד יצירות מלאכותיות, מדינות שהן יצירה מלאכותית, ולכן זה יתפרק, ולכן ישראל צריכה באופן מוסרי, חוקי ובינלאומי, לדרוש הסדרה מחדש של הגבולות, בין אם זה ביחס לקהילות בסוריה, הקהילות הקורדיות והדרוזיות, בין אם זה יחס למדינת ישראל עצמה. אגב, אני מזכיר לך, ישראל כבשה הרבה מעבר למרחב החיץ, שמדובר היום כאילו איזה משהו קדוש. אנחנו נסגונו משם, כחלק מאיזשהו הסדר עם איזושהי מדינה, היא לא קיימת יותר. והעובדה שמתייחסים לאל-ג'ולני, כאילו הוא משטר לגיטימי, סליחה, הוא היה אמור להיות מסוכל אתמול, על ידי כל מדינות העולם החופשי, האיש הזה זה אל-קאעידה. אז מה, אנחנו עוד פעם תמימים ביחס לתוכנית השלבים, עמד חסן אל-בנא, נדמה לי ב-1937, מנע את תוכנית השלבים, לא זו של ערפאת, שזה עוד גרסה קטנה של אותה תוכנית. תוכנית שלבים, אנחנו קודם כל שמים את התשתית האידיאולוגית, אחר כך משתלטים על המוסדות, אומר חסן אל-בנא, ואחר כך יוצאים לפעולה אקטיבית כדי
לממש את הג'יהאד, את הניצחון, את אותה מלחמת קודש. זה מה שקורה היום בסוריה. אז אנחנו נותנים לו להתבסס לבן לאדן הזה, החדש. אמריקה, שחיסלה, אתה יודע, את בן לאדן, את אל-זהורי, את כל החבורה הזאת, עומדת שותקת, ואנחנו אסור לנו לשתף עם זה פעולה. אנחנו צריכים לעשות שני דברים, אני חוזר עליהם במשפט. אחד, לדרוש מהמדינות העולם, להסדיר מחדש ולמצב קווי גבול אחרים בסוריה, גם בינינו לבין סוריה, גם בתוך סוריה. דבר שני, אנחנו חייבים להתמקם באופן שגם הקהילה הדרוזית, שנמצאת היום בסכנה אמיתית, אני חייב לומר לך, אני שוחחתי אתמול. רצו, אני לא זוכר אתמול, מי זה היה? פטריוטים. הביאו את איוב קרא, הוא אמר, בוא נספח אלינו 1,000,000 דרוזים. אני לא חושב שיש 1,000,000 דרוזים שם. נניח, לא, שנייה, לא יצויר שבאמת 1,000,000 דרוזים רוצים להסתפח ורוצים לקבל תעודת זהות. שאלת המעמד... זה הרי אסון, אני לא מבין מה הפאנל של הפטריוטים כל כך שיבח. שאלת המעמד של התושבים הוא שאלה אחרת, וצריך לייצר קודם כל בשלב הראשון ממשל צבאי, באזורים שהם אזורים מבחינתנו, אזורים של מחייבים, מבחינת ההגנה שלנו, מחייבים את הפסקת ההברחות בין סוריה לירדן. אני לא מדבר רק על מרחב החיץ, אני מדבר על כל האזור שהיום הוא אזור שמהווה סכנה להתמוטטות המשטר הירדני. כל המעבר שקורה מעיראק דרך סוריה לירדן, כל משולש הגבולות הזה, כל האזור הזה חייב להיות שליטה ביטחונית ישראלית. כל אזור החיץ חייב להיות בשליטה ביטחונית ישראלית. זה עניין שלנו, ואני אומר שוב, זה לא רק עניין פנימי של ישראל, זה גם עניין של הדרוזים שם. מעמד התושבים צריך לשים אותו, לדון בו בנפרד. לא תמיד אנחנו נותנים תעודות זהות, אפילו בירושלים, כמו שאתה יודע, לאנשים אין מעמד מלא, על אף שירושלים בריבונות ישראל כולה. בסדר, צריך לחשוב על מעמד התושבים. בוא נאמר ככה, שמעת את הדרוזים מכפר חדר, שמה, כמוהם, ואני אומר את זה שוב, נאמר לי, ואתמול היה לי שיחה חשובה עם השייך מואפק טריף, כבר עכשיו בסוריה, בדרום סוריה, הכוחות של אל-ג'ולני מבצעים פעולות איומות כנגד הקהילות הדרוזיות. זה מתחיל אמנם באיסוף נשק וכל מיני דברים מהסוג הזה, וזה יתגלגל מאוד מהר למה שזה מתגלגל אצל האסלאם הרדיקלי הזה. ולכן ישראל, גם מבחינת המחויבות לבני אדם, וגם מבחינת השטח שלא נמצא את עצמנו, ותושבי קשת ותושבי, אתה יודע, חיספין, ימצאו את עצמם מחר מול אל-קאידה, את האזור הזה אנחנו צריכים להיות בו, וגם לדרוש מבחינה בינלאומית. חלוקה מחדש, הוא אומר, סוריה איננה, ובצדק איננה, כי מלכתחילה הייתה יצירה מלאכותית. בואו נעשה את זה נכון, ולא ניתן לאל-קאידה להתבסס שוב פעם בסוריה. ויש באמת בדרום סוריה, אזור שנקרא הר הדרוזים. גם יגאל אלון רצה שם מדינה לדרוזים, שתהווה מרכז קולט. אפשר לחשוב על אוטונומיה, אפשר לחשוב על אוטונומיה דרוזית, כמו שאפשר לחשוב על אוטונומיה קורדית, צריך להתכנס, לומר לעולם, אנחנו לא נהיה מוכנים שמשטר חמאסי, אל-קאידי כזה, יתבסס מחדש. זה נורא, זה פשוט הזוי. אנחנו כולנו כאן, אחרי 7 לאוקטובר, האל-ג'ולני הזה, שהוא בן לאדן על מלא, הוא מסדר קצת את הזקן, מקצץ קצת את הזקן, כולם מתרשמים, אתה רואה כתבות בעיתונים האמריקאים, הוא בן אדם סידר את הזקן, המוישה גרויס, סידר את הזקן, ועל זה עושים מזה עסק, וכשהדבר העיקרי, שהוא הלקח המרכזי, זה אמרת הקונספציה, הקונספציה העיקרית היא התשתית האידיאולוגית. הזלזול והביטול של התשתית האידיאולוגית, היא זו שקובעת, היא העיקר, והיא קיימת אצל אל-ג'ולני כמו אצל חמאס, ומזה אי אפשר להימלט, ולכן ההתמודדות צריכה להיות אחרת לגמרי. הפרק השני שאתה כותב, זה הפרק שנקרא מדינת הטרור של עזה. תכף אתן לך להגיד את התזה שלו, של מה אתה מנסה להגיד לנו, אבל הוא נפתח בציטוט מאוד יפה. כשנבוא לתלות את הקפיטליסטים, הם ימכרו לנו את חבל התלייה. כמובן, יוסף סטלין אמר את זה, וזה כמובן מעורר כל מיני דימויים מה-7 לאוקטובר, שנתנו לחמאס כל כך הרבה מהדברים שגרמו להם להצליח במבצע הזה. כן, אז אני הזכרתי פה את הציטוט הזה של סטלין, בגלל מסיבה אחת. אנחנו כאילו נתנו לחמאס, להשתמש בכלים שלנו כדי להרוג אותנו, וכוונתי היא ליחס שלנו למרחב האזרחי ברצועת עזה. ברצועת עזה אין הבחנה אמיתית בין המרחב האזרחי לצבאי. אין הבחנה מלכתחילה, דין ודאולה, דת ומדינה, כל ילד מינקות ועד בגרות, כל המערכת האזרחית בעזה, ודאי ב-17 שנים האחרונות, בשליטת החמאס, הייתה בשלוש מילים, מכונת רצח עם. מה זה רצועת עזה? מכונת רצח עם. הג'יהאד הייתה המטרה, השמדת ישראל הייתה המטרה, היא כתובה בראשית האמנה
מפיו של חסן אל-בנה בצורה גלויה, וזה מתחיל מגן הילדים, הרי עכשיו זה לא סיפורי סבתא, זה הילדים שלנו, החיילים שלנו מצאו בכל גן ילדים, אתה יודע, כל בית ספר היו בו שתי קומות, היה את הקומה של הכיתה, כן, בכיתה חינכו לטרור, לימדו לטרור, הסבירו להם מה זה, עשו דמוניזציה לעם היהודי, עשו דלגיטימציה למדינת ישראל, כל הדברים, ובכיתה מתחת היו את הכלים לממש את זה, כלומר כל בית ספר מצאנו את מחסן הטילים, מחסן של אמל"ח, מפקדת טרור, ככה זה היה בכל בית ספר, ככה זה בכל בית חולים, זה לא משנה. אבל אנחנו עושים מסגדים, הרסנו בתי חולים שהיה בהם נוכחות של אמל"ח, איפה הפער? הפער הוא כזה, הפער הוא קודם כל, הרבה זמן לא עשינו את זה. השבוע הרגו את ראש עיריית דיר אל-בלח, כן, צה"ל הרג את ראש עיריית דיר אל-בלח, הוא התעקש להסביר שהוא גם היה בוועדה, והיה בחמאס, היה גם מפקד ככה וככה, אני אומר לך כמי ב10 לאוקטובר, לא עכשיו, לפני שנה, לא 10 לאוקטובר 24, לאורך כל השבועות הראשונים של המלחמה, שאלתי למה כתוב בהחלטת הקבינט השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס. למה 25 ראשי רשויות עדיין מסתובבים חיים? למה כל הפקידות הבכירה, האימאם הראשי של רפיח, הרי הוא גבלס, מודרני, הוא עד היום, הוא מטיף להשמדת ישראל, לאנוס נשים יהודיות, זה הבן אדם. למה הוא קיים? אז קודם כל לומר לך שהתמודדו עם המערכת האזרחית, התשובה היא לא. לא בהיקף הדרוש, אבל יותר מזה אני אומר לך, המחשבה על המרחב האזרחי כמרחב אחר, הרי זה מה שמניע את צה"ל, זה מה שמניע את המתפ"ש, בעוד שמה שקורה במרחב האזרחי, שם המודיעין נאסף, שם לשכת הגיוס, כלומר ההבחנה שאנחנו עושים בין המרחב האזרחי למרחב הצבאי, היא הבחנה מלאכותית, מבחינה מסוימת, במרחב האזרחי, שם נמצאים הנכסים של החמאס, שם. החינוך שמתבצע היום ברפיח, כלומר העובדה שהיום צה"ל אחרי שנה ומשהו, מאפשר עדיין חינוך אנטישמי, חינוך לרצח יהודים ברצועת עזה, בלתי מתקבל על הדעת. העובדה שהוא מאפשר למוסדות הדת להמשיך להטיף נגד העם היהודי ולהשמדת העם היהודי, בלתי מתקבל על הדעת. כלומר, איפה נוצר הטרור? הטרור לא נוצר במפעל הנשק, הטרור נוצר באוכלוסייה. ויש שם 1.5 מיליון אנשים שהם תחת אחים, ולכן אם אנחנו לא נשלוט באוכלוסייה עצמה, זה היה צריך את היעד המרכזי. בסוף יש לך 1.5 מיליון איש, חייבים לשלוט בהם כדי למנוע את גיוס, כדי לעשות את מה שאגב הוצר בהתחלה בשבוע הראשון, דה-רדיקליזציה. אם אתה עוסק רק בדה-מיליטריזציה, בחברה שהיא כולה טרוריסטית, עברה לפחות אינדוקטרינציה של טרור, לאורך שנים, אתה לא יכול לגמור, זה מעגל סגור. אתה הורג 5 מחבלים, וגדלים לך, יוצאים מבית הספר 50 מחבלים. אתה לא גומר עם זה. כדי לגמור עם זה, כדי לצאת מהמעגל הסגור הזה, אתה צריך להכיר את החברה, להכיר את מוקדי ההשפעה שלה, ושם לעשות קאט, לעצור. ואי אפשר לנצח במובן הזה, בלי לשלוט בשטח ולשלוט באוכלוסייה. אני אתן לך דוגמה מזעזעת. אפילו אצלנו להבדיל. כל העם צבא. זה אני חושב ביטוי של בן גוריון, שאומר בעצם אין פה מטרות צבאיות ומטרות לא צבאיות. כולנו מגויסים למען המערכה. אז לדוגמה, אם אנחנו היינו להבדיל שוב, האומה הזאת שנלחמים נגדה, אז נראה לי שהמטרה הראשית של האומה הישראלית, ככל העם צבא, הייתה מכינת אלים, מוסדות בני דוד, להפציץ את המקום הזה, כי זה המקום שמייצר בסופו של דבר הכי הרבה קצינים. תשמע, קודם כל ברצועת עזה המצב הוא גורף. כלומר, אם תיקח את הבוגרים ברצועת עזה. רגע, ובוגרי אלי, אותו דבר? רגע, הם מחויבים לצה"ל. רגע, אני לא אומר אני אומר שהתשתית החינוכית היא מצמיחה את הטרור. כמו כל תשתית חינוכית אידיאולוגית שמצמיחה במקרה של חמאס, את האידיאולוגיה הרצחנית מהסוג והברברית מהסוג הזה. אני רק אומר, גם מבחינה מעשית, יש ברצועת עזה 170,000 חברים בחמאס. יש עוד עשרות אלפים שחברים בג'יהאד האסלאמי. פשוט תעשה את החשבון המספרי אפילו, ונדמה לי שעשינו אותו פעם כאן, מעל 200, כמעט 230,000 חברי חמאס בפועל, בוגרים, זה אומר גברים, 90%, 95% מהם גברים. כלומר, אם תעשה את החשבון, תמצא ש1,200,000, 1,300,000 מתושבי הרצועה, הם כולם בזיקה ישירה לחמאס. זיקה ממש. אני לא חושב שזה המצב אצלנו במקבילה שאתה עושה. אז קודם כל יש פה חבורה יש 40,000 איש שהם במנגנון הצבאי של חמאס וג'יהאד אסלאמי. יש 60,000 עובדי רצועת עזה, חוץ מאלו שהזכרתי קודם שהם חברים בחמאס, חברות בתנועה מה שנקרא. כלומר, אתה מדבר על עולם שמקיף, אבל, ושוב אני אומר, זאת חברה שעברה
אינדוקטרינציה כבר 50 שנה, אחמד יאסין מתחיל לפעול ברצועת עזה בשנות ה-70, אבל ב-17 שנים האחרונות אי אפשר להימלט מזה. זה לא הילדים שנכנסו לניר, הצעירים, בוא נאמר ככה, החיילי הנוח'בה או הצעירים שנכנסו בגיל 25, הם היו בני 7 כשהחמאס השתלט על הרצועה ביוני 2007. הם מאז בכל שלב, ואני אומר את זה, אני הייתי יו"ר ועדה לתוכניות לימודים, כולל מה שנקרא טאוג'י של הרשות הפלסטינית, שזה גם היה ברצועת עזה אגב, בנוסף לתוספות שהחמאס הוסיף, מה שנקרא, אם לא היה ברור איך אונסים יהודייה וכמה זה להרוג יהודי ועוד יהודי, כמה זה שווה בשיעור מתמטיקה, שם זה היה מאוד ברור. ולכן אי אפשר בעצם לנטרל את זה באזור כזה, וזה נכון לכל מלחמה בטרור, בכל מקום. אם אתה לא שולט באוכלוסייה ובשטח, מהשטח האזרחי היום, מאיפה נורו רקטות? עכשיו, בסוף השבוע האחרון, מאיפה נורו רקטות? לאשקלון מצפון לרצועה. נורו מהאזורים האלו, האזורים המוניטריים. זה האזור, אנחנו כדי לנטרל את זה, כדי לעשות, לנצח טרור שנמצא בקני האוכלוסייה, חייבים לשלוט באוכלוסייה. מה שקורה היום זה שהחמאס על כל שק קמח שהוא מביא ומגייס לוחמים, גיבוי, מודיעין. מה זה מודיעין? זה שני הילדים שהולכים ורושמים איפה הטנק, וחוזרים למרחב האזרחי ומודיעים לחמאסניק, ומשם מגיע נונטט. או הבחורים בשאטי שהולכים בבניינים ורואים איפה החבר'ה שלנו של גבעתי, זה המרחב האזרחי. ואת ההבחנה הזאת, לצערי הרב, מתייחסים עדיין לחמאס כאילו איזה ארגון מחתרת בתוך חברה. הוא לא ארגון, א', היה לו כלי מדינה, אבל הוא גם לא ארגון מחתרת. החברה כולה מגויסת, ולכן בלי לשלוט בחברה, יהיה קשה מאוד לנקות את הטרור ברצועת עזה. הפרק השלישי מדבר על צדק, עקרון הצדק. אתה פותח פה בציטוט של אלתרמן, שהוא גם יפה והוא נכס צאן ברזל. אז אמר השטן, הנצור הזה, איך אוכל לו? אותו האומץ וכישרון המעשה וכלי המלחמה ותושייה עצה לו. ואומר, לא אטול את כוחו ולא רסן אשים ומתג ולא מורח אביא בתוכו. ולא ידע והרפה כמקודם. רק זאת אעשה. רק הם מוחו ושכח שאיתו הצדק. כן. תשמע, אנחנו במלחמה הזאת, וגם בזה יש אתגר גדול לשר החוץ הנכנס, גדעון סער, אנחנו כאילו הזנחנו את תשתיות הצדק, ואנחנו מדברים רק בשם השרידות. יש את המופע הזה, שהוא כל פעם הולם בי מחדש, שמגיע איזה שר חוץ של איזושהי מדינה, ואומר, יש לישראל את הזכות להגנה עצמית. נו מה? למה לא? מה זה הזכות להגנה עצמית יש ליהודים? התרגלתם שיהודים מתים 2000 שנה, אז עכשיו, הנה, אנחנו מועילים בטובנו לתת לכם זכות להגנה עצמית. זה חידוש. כן, בדיוק. חידוש שאנחנו נחיה וצריך להיות. זה מסוג האבסורדים שלצערי הרב ישראל מקבלת, וראשי ההסברה שלנו, במקום לתבוע את הצדק, כשלא תובעים את הצדק, יש תופעה שאנחנו רואים אותה במלחמה כל הזמן, אומרים, תשמעו, זה לא בסדר, באמת הם רצחו אתכם, הם אנסו, הם הגזימו, הם לא זה, אבל, איך אומר גוטר שהמזכ"ל האו"ם, אבל יש שני צדדים בסוף, יש פה עם תחת כיבוש, כלומר, אם אנחנו לא מתמודדים עם מי צודק בסיפור, לא מי התחיל ומי היה אכזרי, מי צודק בסיפור, אנחנו כאילו מותירים את הצדק לצד השני, ואז אנשים אומרים, בסדר, תשמע, הם צודקים, אבל לא היו צריכים להגיב כל כך ככה וכו'. בהאג, מדינת ישראל הופיעה בהאג, אני מדבר על ה-ICJ. דבר ראשון שהיא הייתה צריכה לומר, עזה היא שטח משוחרר שלנו. היא לא occupied territories. קודם כל, להניח את התשתית הזאת, עזה כתל אביב, כירושלים, היא חלק מחבלי המולדת שלנו. היא חלק מהמולדת. הגבול הבינלאומי המוכר של מדינת ישראל הוא גבול שהולך עד הים. מכרם שלום, פילדלפי כולו, זה הגבול הבינלאומי, זה אגב מעולם, זאת עמדת משרד המשפטים גם הנוכחי, כן, מעולם לא ויתרנו על העמדה הזאת, לא אמרנו occupied territories, זה קודם כל, היה צריך להניח את זה, את הדבר הבסיסי ביותר, מי צודק כאן בעסק, דבר שני, היה צריך לנו הזדמנות פז, בהקשר של צדק, להציף את דתיות הברברית, או כאילו דתיות, כן? הכפירה הנוראית הזאת של האסלאם הרדיקלי, שמדברים כאילו בשם אלוהים, ומייצגים חזון גזעני. למה? מי שמוכן להמיר את דתו לאסלאם, הם מוכנים לקבל אותו. אין פה גזע במובן לא גזע, דם. לא, אבל נכון, זה לא גזע, זה גזענות תרבותית. זה פנאטיזם. זה גזענות תרבותית. לא, אבל מי שלא מוכן להיות מוסלמי? מי שלא מוכן להיות מוסלמי. אז לא. אז לא חי. לא אז לא, או שלכל היותר הוא דימה, כלומר הוא אדם סוג ב', אפילו לא אזרח סוג ב', הוא אדם סוג ב' בהרבה בחינות, מבחינת ההשפלות שצפויות לו, גם גזענית, גם טוטליטרית, אני אומר שוב, החזון הוא פשוט, הוא על השולחן, מבחינתם השתלטות על העולם כולו,
אתה רואה היום, דיברנו על אל-ג'ולני, אתה רואה את האנשים שלו אומרים, ירושלים הבאה בתור, אנחנו עכשיו על דמשק, אבל אחר כך ירושלים, אבל ירושלים היא לא התחנה האחרונה. לונדון ופריז ווושינגטון, ובעיקר מקה, אגב. לשם שואפים. גם לשם שואפים. אז יש פה גם חזון שהוא גזעני מבחינה תרבותית, הוא גם טוטליטרי והוא גם ברברי. כלומר, לא השתנה כלום. דין מוחמד בסייף והוא ברברי. עכשיו, מול זה היה אפשר להציף, מול ערכי התנ"ך, מול הדתיות שהתנ"ך מציג, של צדק, של שלום, של הכרה בזכויות, גם מי ששונה ממך, ודברים מהסוג הזה. במקום זה, אנחנו, זאת אומרת, כל ההיבטים הללו הזנחנו, ואני רוצה לומר עוד משפט אחד. כשאתה לא צודק, כשאתה מרגיש לא צודק, תמיר, אז קשה לך מאוד להפעיל כוח. מתי אדם קשה לו להפעיל כוח? שואלים, למה אז לא נלחמים? למה לא יורים? כשאדם מרגיש שהוא לא צודק, יש לו איזה תחושות של אי נחת בפנים, והוא מתקשה מאוד להפעיל כוח. כי גם בסתר ליבו הוא אומר, אבל הצד השני יש בו גם צדק. ואני אומר לך את זה כמי שיושב בוועדות, ואני רואה את הפקידים ואת הדיפלומטים מולנו, יושבים, ואם יש משהו עצוב שחוזר על עצמו כל הזמן, שאני מרגיש שיסוד הצדק הזה, צדקת הדרך הכי בסיסית, אולי הרעיון לאומי הכי צודק, בעידן המודרני, הרעיון הציוני, לא נהיר להם. ואז לפעמים קשה להם להפעיל את הכוח, ולפעמים יותר חמור מזה, הם מפעילים את הכוח כנגד צה"ל. כלומר, אנחנו באירועים שבו אנשים, חיילים שיצאו, או אזרחים שיצאו להגן ב7 לאוקטובר, מוצאים את עצמם מואשמים, בגלל שאי הנחת העמוק שיש למערכת בשאלה מי הצודק כאן, ומי הלא צודק, הוא מבעבע ויוצר את התופעות האלו. אנחנו לא במלחמת אין ברירה. צריך להפסיק עם המחשבה הזאת, להפסיק עם מחשבת האין ברירה הזאת. כולנו פועלים רק מתוך אין ברירה, אנחנו פועלים מתוך צדק, אנחנו פועלים מתוך שייכות לארץ, מתוך הזכות שלנו לא רק להגן על עצמנו, הזכות שלנו לממש את הזכויות הלאומיות שלנו על הארץ, הזכות שלנו מבחינה מוסרית, לחסל ולהוקיע ולהגלות מכאן את כל האנשים שמייצגים את הרשע הטהור הזה. אלו הזכויות שלנו, על זה צריך לדבר. כן, אהוד ברק גם אמר את זה, שאם הוא היה נולד פלסטיני, הוא היה נלחם את המלחמה הזאת. כן. עכשיו, כמובן שמה התשובה? התשובה היא, הרי גם אני ואתה פטריוטים, גם אני ואתה היינו כנראה נלחמים מלחמה של העם שהיינו נולדים, היינו נאמנים לעם שהיינו נולדים בתוכו. לא. שנייה, רגע. אבל אם היינו נולדים פלסטינים, נגיד שיש עם כזה, אם נולדים נגיד אסלאמיסטים, אני חושב שהייתי שואל את עצמי, רגע, האם יש לי מקום לממש את הלאומיות שלי? כן, ירדן, סוריה, לבנון, מצרים, מלא מדינות ערב. למה דווקא את המקום היחידי שהוא של היהודים, אפילו מהקוראן, הקוראן מבטיח את המקום הזה ליהודים, אז למה דווקא עליו להתעקש, ולמה לצאת להם מלחמות ג'יהאד מיותרות? אפשר לבנות חיים נורמליים, ולהיות לאומי ערבי או מוסלמי, 100%. כן, תראה, המשפט הזה של אהוד ברק הוא מייצג בדיוק את כל עיבוד, לא רק עיבוד הצדק הספציפי, אלא עיבוד רעיון הצדק. הרי מה אומר אהוד ברק? במקום לומר, אם אני הייתי פלסטיני, הייתי הולך follow the justice, לא follow the money. I לא follow the פטריוטיות באשר היא. הייתי בוחן כאדם קודם כל את הצדק. מהו הצדק? אז אם אני הייתי נולד פלסטיני, הייתי ציוני. אין לי ספק בכך. הייתי ציוני. ציוני בתור מוסלמי. זה קצת קשה. לא, הנה, אמרת בעצמך. ואם כבר, ואפילו המוסלמים, ולכן חלק מהם עדיין ככה, שקוראים בסורה 7 בקוראן, שם אגב זה 2 גדות לירדן, לא רק גדה אחת, כן? זה 2 גדות לירדן. אז היו קוראים והיו מבינים, וכמו שאתה אמרת, גם בניתוח פשוט, הרי 22 מדינות ערביות, כמו שאתה יודע, ו50 וכמה מדינות מוסלמיות, הן לא באות סתם ככה. הן באו בגלל אותו כיבוש במאה השביעית. בואו נצטט, כי באמת, אתה יודע, סורה 7 וזה, ויש עוד סורת אל-מאידה. כן, אל-מאידה. לא, אני לא כזה ערבי דגול. בני עמי היכנסו אל הארץ הקדושה אשר כתב אללה לכם, ואל תיסוגו אחור פן תאבדו. אז זו הנחיית אלוהים למשה ולעם ישראל. לא, אבל היכנסו שכתובה בקוראן, לא לסגת לאחור פן תאבדו. ואז בסורה 7, הענקנו בירושה לעם שחשב עצמו כחלש את הארץ אשר ברכנו אותה, את מזרחה ואת מערבה, באופן שאלוהים מילא בצורה מושלמת את דברו הטוב על בני ישראל, עקב העריכם רוחם. אז זה עוד הנחיה לכבוד שתי אגדות לעם ישראל, דווקא בתור עם שהוא כזה לא הכי מהחזקים. תשמע, גם הקוראן, הרי שאין לו את ה-Old Testimony, מה שנקרא, אין לו את הברית הישנה, כמו בנצרות, גם הוא מבוסס בסוף, שאתה קורא את הקוראן, הוא מבוסס על סיפורי התנ"ך ועל התשתית ההיסטורית של עם ישראל. יש סיפורים אחרי זה, מה קרה במאה השביעית וכו'. אני מזכיר לך שהקוראן נולד
למצב שבו עם ישראל בגלות, 600 ויותר שנים שעם ישראל כבר בגלות, או 600 שנה שעם ישראל בגלות, וממילא הוא נולד גם לתוך עולם נוצרי מוביל כבר, כן, מהמאה הרביעית והלאה, שהם בעצם את הסיפור הזה, כאילו עם ישראל הוחלף, עם ישראל חלש, ויש לזה צידוקים, הוא קיבל בירושה ובמציאות היסטורית, ולכן זו בהחלט גם התמודדות, אבל אפילו הוא, כמו שהקראת פה בצדק משתי הסורות האלו, את הדברים הבסיסיים האלו, את בנו ישראל, ששייכים לארץ ישראל, שהם בני ישראל, הרי כל התירוצים הפלסטינים, כאילו אנחנו כוזרים ואחרים, אחד החידושים היפים בהסכמי אברהם זה בדיוק זה, זה לומר הסכמי אברהם, כי אנחנו אבן יצחק, אבן אברהם, אנחנו בני יצחק ואנחנו בני אברהם, ולכן זה דבר מאוד חשוב, וזה היה צריך להיות מוזכר, שוב אני אומר, זה מסוג ההסברות של צערי הרב, משרד החוץ והדיפלומטים שלנו כאילו ממלאים פיהם מים, דווקא בדברים הכי חשובים. טוב, הם לא בקיאים בקוראן, אפשר להבין אותם. כן, אז היה כדאי, כלומר, השיח עם העולם המוסלמי דורש את זה, ואני אומר שוב, אגב, לפני 100 שנה, כשהגענו לכאן, האופציה הזאת הייתה על השולחן. היו משפחות, והיה שיח כזה, הנה, בנו ישראל, חזרו לארץ ישראל, אבל גם אז, האירופאים, הבריטים במקרה הזה, האדירו לצערנו הרב את חאג' אמין אל-חוסייני, שעשה איסלאמיזציה פלסטינית, עשה בעצם איסלום לפלסטיניות. הוא בחר את הפרשנות הכי קיצונית שיש של הקוראן, ולא את הפרשנות. כדי לגייס, מסיבה אחת, כדי לגייס את העולם המוסלמי ואת המרכיבים הדתיים ואת עלילת אל-אקצא וכל הדמיונות הללו, לטובת מלחמה בעם היהודי שחוזר לארצו. העיקרון הרביעי מדבר על שליטה. מה זה בעצם? כיבוש? מה אתה חותר שם? קודם כל שליטה. אי אפשר לנצח, כמו שאמרתי קודם, אי אפשר לנצח בלי לשלוט. על מה אנחנו שולטים כרגע? אם אתה צריך לתת לנו תמונת מצב. אנחנו שולטים בעצם פילדלפי, נצרים. 3 מקומות, בדיוק, פילדלפי. צפון הרצועה? לא. נצרים, ומרחב החיץ, מה שנקרא, שהוגדם 143 אחראית עליו, וזה האזור, סדר גודל, נקרא לזה קילומטר, או בחלק מהמקרים קילומטר, וג'באליה? מערבית לזה. בג'באליה יש עכשיו פעולה צבאית, אני אומר, פעם ראשונה, משהו שמתקרב להיות פעולה שהיא פעולה מלחמתית, כלומר פעם ראשונה סגרו על ג'באליה מדרום והגיעו עד הים, הגיעו מהים וממזרח, סגרו את ג'באליה מדרום, עשו נקז, לפי הנתונים שאני מכיר, כמעט 100,000 איש עברו את הנקז הזה דרומה, כלומר מארבעת העיירות האלו, כלומר גם ג'באליה, גם בית ליה, גם בית חנון וגם התתרה, עברו את הנקז מדרום לג'באליה, ונכנסו לתוך העיר עזה, מעטים מאוד, אולי 2,000 איש, 1,000 איש עברו למואסי, כאילו מדרום לציר נצרים, ופעם ראשונה שמתבצעת שם פעולה שהיא קצת מתקרבת להיות שליטה, ואני אומר שוב, אי אפשר לנצח היום, עוד לפני היום שאחרי, אפשר לדבר על היום שאחרי, אחר כך, אבל קודם כל שלנצח אי אפשר בלי לשלוט, וכמו שאמרתי קודם, אתה הורג כמה מחבלים, אבל החמאס ששולט באוכלוסייה, בגלל שהוא שולט בסיוע, שולט בתת קרקע, בגלל שהוא שולט בדלק, הוא ממשיך להיות זה שמצמיח את הטרור הזה, הוא מגייס מחבלים חדשים, הוא מצליח לייצר בעזרת החשמל, אז בא גיורא איילנד, במה שנקרא תוכנית האלופים, האלוף משנה חזי נחמה, ואמרו את הדבר הפשוט, את יודעת מה, גברת פצרית, נניח שאת אומרת שאי אפשר לעשות מצור על כל רצועת עזה, גם זה לא נכון, באמנות הבינלאומיות, אם יש חשש שסיוע נכנס לאויב, אפשר לעשות מצור. מה זה חשש? אנחנו מעבירים את הסיוע. נכון, במקרה הזה אין חשש. זה עובר ישירות לאויב. אבל נניח את אומרת, זה את לא מוכנה, בסדר. אז תקחי תא שטח, קחי את בית חנון, תאמרי לכולם לצאת. ברגע שנתת אופציה הומניטרית, כמו שאמרתי לך קודם, המדריכים הצבאיים של הצבאות המודרניים, המערביים, אומרים, אתה יכול להתייחס למה שנשאר כאויב. ואז אתה עושה שתי פעולות פשוטות. אתה מוריד לו את כל מקורות האנרגיה, לא חשוב אם זה מצבורי דלק, אם זה מתקנים סולריים, אתה מוריד לו כל מיני מצבורי האוכל, את ההנגרים שאנחנו יודעים היום איפה הם, את האוכל שם, אני לא אומר לך שלא תישארו לאיזה קופסת שימורים באיזה מקום. תוך שבוע, שבועיים, הם לא יוכלו לחיות במנהרות, הם לא יוכלו לחיות מעל הקרקע, הם יצאו, וככה תעשה, קוראים לזה בעברית מצור. זאת לא פעולת מלחמה שמישהו ימציא עכשיו, זה אלפי שנים, וזה פשוט. ונתת אופציה הומניטרית, לא משנה אם זה מסיבות מדיניות או משפטיות, נתת אופציה הומניטרית, תצא. זה נקרא לשלוט בתא שטח. אותו דבר, שליטה באוכלוסייה. שליטה באוכלוסייה, הכוונה לשלוט במקורות. החמאס לא מקבל, אתה עושה מרחב הומניטרי, תעשה אתה מרחב הומניטרי. אתה, יבואו לקבל אצלך אוכל, ואז על כל שק קמח אתה תקבל שיתוף פעולה, ותקבל מידע על שון, שבויים ונדרים, ותקבל מידע על חמאסניקים וכו'. עכשיו אני אומר לך, בפעמים הבודדות שעשו את זה, כמו בג'באליה עכשיו, נהרגו כמעט 2,000 מחבלים,
או 1,600 מחבלים, נתוני צה"ל, 1,600 ומשהו מחבלים. רק בג'באליה? כן, רק בג'באליה, בפעולה הזאת. נעצרו 1,200 אנשים שהם היו רשומים, הפעם גם לא עשו הנחות, אני לא רוצה לדבר מה קרה בעבר שעשו הנחות, אבל הורידו את החיג'אבים במעבר, בנקז, היו מזה טרגדיות גדולות בפעמים הקודמות שהיו נקזים ושלא הורידו חיג'אבים, עברו שם כל מיני אנשים. אז אני אגיד, היו כל מיני חטופים מסוממים ששמו להם חיג'אב והעבירו אותם מתחת לאף של צה"ל. אתה לא חייב לאשר. את זה עשו, ועכשיו מי שנשאר, אני אומר שוב, ופה הדלטה שעדיין חסרה, מי שנשאר בצפון הרצועה, מצפון לעיר עזה, צריך להיות מוגדר כאויב, צריך להתייחס אליו כאויב, לא כברחן רק, ברחנים שיורים בהם, צריך לנטרל את כל מקורות האנרגיה והאוכל, ואז לטהר את כל המקום, עוברים רחוב, לא נשאר אדם שם, לא צריך להישאר אדם, אפשר לבוא עם כלבים מראש, עם כל מיני אפשרויות מראש, אבל לא נשאר, ואז אתה מנקה, אני אומר לך מה יגלו כמו שגילו בפקקט, סליחה על הביטוי, רצועה צרה של פילדלפי, גילו שם מעל 200 מנהרות. 200 מנהרות. השבוע גילו בג'באליה מחסן עם אמל"ח מטורף. בסדר? רצועת עזה פזורים בהם מחסנים כאלו לעייפה, מאות. כדי לנטרל את זה, לא להגיע למצב שאנחנו נחזיר אוכלוסייה לג'באליה, ואחרי זה נקבל שורה של נונטטים על הרכבת, מסדרות שכמובן תתחדש, כי עשינו איזה מיגון או עוד כל מיני המצאות מהסוג הזה, נחזור ל6 לאוקטובר, ואנחנו נהיה מופתעים. לא. המטרה היא אחת, להכריע. ויש לי הרגשה שכל פעם הרמטכ"ל כאילו מסתכל אחורה, אומר, הנה, עשינו פעולה טובה בג'באליה, נו, אולי עכשיו זה יספיק. ואני שואל את החבר'ה שם, ואני אומר לך קצינים בכירים, אני שואל אותם, יספיק למה? אמרו, יספיק להסכם, וגמרנו. יש מטרה אחת לצבא. אולי עובר גיבוש מטכ"ל ככה. אחרי כל פעולה אתה מפקד, מספיק? די, אפשר ללכת הביתה? כאילו איבדנו את הדבר הבסיסי, שזה, תשמע, ניצחון בצבא יכול להיות אחת משתיים. הכרעה בצבא יכול להיות אחד משתיים. או שהאויב מניף דגל לבן, או שאין מי שיניף אף דגל. זה שתי אפשרויות. אני לא מכיר אפשרות אחרת לניצחון. או שמניפים דגל לבן ונכנעים, או שמחוסלים. זה שתי אפשרויות. זה צריך לקרות תא שטח אחרי תא שטח. הבנו. צריך לתת אופציה הומניטרית, ניתן. אחרי שנתנו, יש רק אפשרות אחת למי שנותר בג'באליה. או למות, או להיכנע. או למות, או להיכנע. כל טירון בצהל צריך לשנן את זה. ניצחון שווה. או למות, או להיכנע. פשוט כמו שזה. מה צהל צריך לעשות עכשיו? להכריע. כמו בג'באליה, גם בעזה. ואני אומר לך את זה גם בשביל החטופים, כי אני שומע את כל הדיבורים, כאילו מחר בבוקר יש איזה משהו. הדבר היחיד שיזיז משהו של מוחמד סנואר, זה שהרמטכ"ל יבוא כמו שיבוא מול המיקרופון, ויאמר, כל תושבי עזה שגרים היום בעזה, בערך 300,000 ומספר, כולם ללא יוצא מן הכלל. כולם ללא יוצא מן הכלל. יפונו בימים הקרובים, מדרום לציר נצרים, ולא ישובו לעולם, אם החטופים שלנו לא חוזרים חיים הביתה. עכשיו, וזו הפעולה היחידה, כיבוש, שליטה, מוקדי שליטה, וטיהור אחר כך. וזה אחרי שפינית אותם, ואחרי שריסקת את כל מקורות האנרגיה והמזון. זו פעולה פשוטה, האמת לומר לך, אם היינו עושים את זה, האמת לזכותו של גיאור איילנד יאמר, הוא אמר את זה בינואר כבר. כן, אבל אני אומר את זה בוועדה גם חודשים ארוכים, אם היינו עושים את זה בהתחלה, המלחמה הזאת הייתה לוקחת חודשיים. אז הנה, הייתה הפסקת אש. לא שנה וחודשיים. התחלנו לעשות משהו מעין זה, נכון. בלי הספקה לוגיסטית לאויב, ואז ממשל ביידן אמר, קרא צילו. נכון, נכון. אז אולי גם זה ב-20 לינואר נדבר? נכון. נראה מה. נכון, אני בטוח שזה ישתנה ב-20 לינואר, אבל אני אומר שוב, האחריות בסוף היא עלינו, האחריות הביטחון היא עלינו, המלחמה הזאת הייתה צריכה להסתיים אחרי חודשיים, יכלה להסתיים אחרי חודשיים, אם היינו נוהגים במנהג שכל מדינה נוהגת במלחמה, כיבוש, שליטה, טיהור, גם אם עושים את זה תא שטח אחרי תא שטח, זאת הדרך, לצערי הרב, אנחנו, אתה יודע, אנחנו עוד, כשאני שואל את צה"ל, אז מה זה ניצחון עבורכם? מה זו הכרעה? ואני, לצערי הרב, אני יושב ראש ועדת המשנה לתפיסת הביטחון לבניין הכוח, לא מקבל תשובות מכריעות, נקרא לזה, תשובות מנצחות. אז תעצור אותם. מה? סתם, אני יודע שזה לא בסמכותך, אבל אם היית בסנאט האמריקאי, אין תשובה, יש לכם שבוע להביא לי תשובה, אין תשובה, אני עוצר אותך. תראה, הבעיה שלנו היא... כמו עדות שקר. הבעיה שלנו היא עשרות שנים של גם אי למידה של מה שנקרא military studies, כלומר לימודי צבא בסיסיים ביותר. אני זוכר קצין שמתקשר אליי בתחילת המלחמה, אומר, עמית, למה לא עושים נקזים? בג'באליה אגב, קצין שעבד בג'באליה, אומר, למה לא עושים נקז?
אמרתי לנו, באמת, אז הוא עושה איזה נקז קטן, ואז מהצד השני בורחים כל השאר, כאילו, אפילו הדברים הכי בסיסיים במלחמה לא נעשו, ואני אומר לך, היום אני אומר את זה ביתר ביטחון, אחרי מאות שעות בוועדת חוץ וביטחון, אני חושב שעולם המושגים, לא רק מהו אויב, כמו שדיברנו, מהי אידיאולוגיה, מהי דת, אלא גם מהי מלחמה ומהו ניצחון, מהי הכרעה, מקצוע צבאי והערכים הכי בסיסיים. שוב, ניצחון זה א' ב'. כשהרמטכ"ל שואל, לפי התחקיר שפרסם מקיף וביגמן, שואל את אחד הקצינים, הוא אומר לו, בוא נחתור לניצחון, הוא אומר לו, ומה זה ניצחון? בסימן שאלה כזה של איזה פילוסוף. של חצי פילוסוף, או שגולדפוס מסביר שניצחון זה דבר סובייקטיבי. זה דברים מזעזעים, וזה באמת, אחרי עשרות שנים של חינוך קלוקל, אם אתה שואל אותי מה צריך לעשות, לא יודע אם לעצור אותם, אבל צריך להתחיל לטפח בצבא ההגנה לישראל, עולם מושגים אחר. זאת הטלוויזיה הכי גדולה. יש שני אנשים שצריך להחזיר את צה"ל, להקים מחדש את פום ברק, ואנשים שצריך להחזיר, זה כמובן המדרור, שהוא רב סרן שחינך את האלופים, תמיד יש לו מכתבים מכולם, וחנן שי, דוקטור חנן שי, ששניהם בנו את פום ברק, הם עדיין שניהם בחיים, בבריאות טובה, אפשר להגיד להם, תביאו את המחבורות המציבות, יאללה מכבי, בואו נלמד אותם מחדש, ובואו נעבור לשלב החמישי שלך. השלב החמישי מדבר על בעצם תוכנית של היום שאחרי, שהיא מורכבת גם מ5 שלבים. שלב החמישי מורכב מ5 שלבים. הדבר הראשון זה אחריות מדינתית, אחר כך שליטה ובקרה, אחר כך פתיחת שערי הגירה, ליברליזציה ותשתיות ישראליות. תראה, במילה אחת צריך לקרוא לזה, לומר את הדברים במילה אחת קוראים לזה התנתקות, או בוא נאמר ככה, התחברות. כלומר, החטא הגדול שלנו ב7 לאוקטובר, אתה יודע, מדברים על ועדת חקירה ועל צוות חקירה כזה או אחר, אפשר לפעמים מרוב עצים לא לראות את היער, והיער הוא ההתנתקות. ההתנתקות לא התחילה אגב בתוכנית ההתנתקות, היא התחילה עזה ויריחו תחילה? בעזה ויריחו תחילה. היא המשיכה אגב ביום שמבחינתי אז כבר היה כאילו הזוי, 14 ליוני נדמה לי 2007, כן, אחרי ההתנתקות, בסדר, זה התחיל באוסלו, אז הולכו תחילה, אחרי זה המשיך באוסלו ב', המשיך בהתנתקות בקיץ 2005, אבל המשיך אחר כך ביוני 2007, הרי זה מה שקורה עכשיו בסוריה. למה אני קורא לממשלה, אל תחזרו על הטעות שעשינו בעזה? כי זה מה שקרה בעזה. בעזה ביוני 2007 השתלט החמאס על רצועת עזה. אגב, הוא עשה את זה פשוט, כיוון שהיה לו תשתית עמוקה, בדיוק כמו של ג'ולני עושה עכשיו בסוריה. הוא קודם כל מתמצב, פועל להנחת כל התשתיות הדתיות והאידיאולוגיות שלו במרחב של החברה הסורית, ואחרי זה הוא יצא לפעולה, אגב הוא יצא לפעולה נגד הכורדים, נגד הדרוזים, והוא יצא לפעולה אחר כך הלאה החוצה, זה דברים פשוטים כאילו, והתוכנית השלבים הזאת על השולחן, זה מה שעשה אחמד יאסין ברצועת עזה. הוא נכנס בשנות ה-70, הוא טיפח את התשתית החברתית האידיאולוגית שלו, הוא יצר את המוסדות, את הוועדות, את הקבוצות, את הארגונים, ואז הוא עשה את הפעולה. הפעולה הפרוץ, כמו שקוראים לזה בעולם החקירות, היה יוני 2007, היה קל יחסית. הוא הרג כמה מאות, זרק את הדחלנים, את חמול הדחלן מהחלון, כל זה היה יחסית בקלות. התשתית הייתה קיימת, התשתית האידאית, החברתית הייתה קיימת, הכוח היה קיים, והוא זרק אותה. מה היה צריך לעשות אהוד אולמרט ב-15 ליוני 2007? מאוד פשוט. הוא אומר, עשינו התנתקות, כי עשינו עם הרש"פ, גורם שמתון במרכאות, אני אומר, כאילו לשיטתם, לשיטת אולמרט, גמרנו. עכשיו כבש פה את זה האסלאם הרדיקלי, אנחנו לא מוכנים. מה צה"ל יעשה עם השלטון בירדן? יהיה שלטון החסי. אני מזכיר לך, הרוב בפרלמנט היום, אחרי השינוי שיטה תמוה, שהמלך עבדאללה של הבחירות בירדן, הרוב בפרלמנט הוא החסי. אחים מוסלמים. כן. מה יעשה צה"ל אם פתאום תהיה מדינת אחים מוסלמים? מה עשתה אירופה? הייתה מוכנה להשלים עם מדינה נאצית לידה, או אמרה אני לא מוכנה להשלים מדינה נאצית? בסופו של דבר, לא אמרה, אחרי שנות השתיקה. כאילו, מה היה אמור לעשות צה"ל ב-15 ליוני 2007? התשובה היא פשוטה. להיכנס לרצועת עזה, לעשות את תוכנית, אתה יודע, 5 האצבעות, לחלק את הרצועה טק, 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 לנפנף, מה שנקרא, את כל החמאסניקים שתפסו שם שליטה,
בסדר, נניח שנשארה שאלה פתוחה מה לעשות, אבל לא לאפשר לחממת האסלאם הרדיקלי, למחנה האימונים הגדול הזה לטרור ולזה להוביל אותנו עד 7 לאוקטובר, הרי זה מה שקרה, ולכן אני אומר, החטא הגדול הוא בסופו של דבר חטא ההתנתקות, מין מחשבה כזאת, שהיא מחשבה אינפנטילית, יסלחו לי המאזינים, אבל מחשבה אינפנטילית, כאילו אנחנו שמים איזה קופסה שחורה, שמים איזה חומה, ואז מאחורי זה הכל יהיה בסדר. מאחורי כל מטר חומה יש מנהרה, זה לא משנה. רגע, אתה פה אומר בצורה מאוד מפורשת, הסרת הגדר וביטול מרחב החיץ. נכון. אתה בעד זה שלא תהיה גדר, כן, כמו שביני לבין עיסאוויה פה ליד אין נכון, גדר, נכון. שם גם לא תהיה גדר. נכון, הגדר היא אם כל חטאת, הגדר יוצרת גם מין דפוס ביטחוני של פטרולים והגנה, כאילו אנחנו בעצם ממתינים, בונים קו הגנה שלעולם ייפרץ, כמו שנאמר בכל תורה צבאית, ואנחנו פשוט מחכים רק לרגע שהוא ייפרץ. אין שום סיבה למרחב חיץ ולגדר. יש כן סיבה, אני אומר שוב, לא להתנתק מהמרחב, אתה מתנתק, אתה מייצר מרחב שבו, הרי למה ביהודה ושומרון זה עדיין פחות קרה, ולא שג'נין זה לא עזה קטנה, זה לגמרי עזה קטנה, אבל ישראל נמצאת במרחב, ישראל נמצאת בתוך המרחב, ישראל נמצאת מסביב למרחב, יש התיישבות, יש כבישים, יש תשתיות, יש מחנות צבא, אז אני עושה את זה פה בשלבים, אבל אני אומר, הכותרת צריכה להיות תוכנית התחברות, ההתנתקות היסודית, קודם כל המחשבתית והמעשית, שאומרת כאילו אנחנו נתנתק מחבל ארץ, ושם מאחורי זה, אתה יודע, רבין אמר, בלי בג"ץ ובלי בצלם, הם יעשו את העבודה. מישהו אחר אומר, יבואו האמירויות. כל אלו דברי סרק. דברי סרק פשוט. וישראל חייבת לחזור ולעשות את זה בשלבים. אני לא אומר שהשלב הראשון חייב להיות התיישבות, אבל צריך להיות תהליך ארוך, שבו חבל עזה הוא מתחבר מחדש למדינת ישראל, שהגבול של פילדלפי, גם באותם 14 קילומטר, הוא הגבול הבינלאומי שלנו. שאנחנו מקימים שם מחנות צהל, לפרז את השטח, זה לא לדאוג שלא יהיה אף נשק, זה יהיה גם, זה יהיה קשה בזמן קצר לרוץ אחרי כל זה. יצטרכו להקים שם מחנות צבא גדולים, מבוססים אגב, כמו שעושים עכשיו, בציר נצרים. צריך פשוט לחלק את הרצועה, זאת לא התוכנית שלי. התוכנית של אריק שרון משנות ה-70 היא התיישבותית. לחלק את הרצועה להרבה יותר חלקים, פשוט לפרז. תשמע, אנחנו מול אוכלוסייה שהיא אחוזה בטרור הזה, ברצון להשמדת ישראל המון שנים. אם אנחנו לא נעשה מהלך חזק מאוד הפוך, להתחבר למרחב הזה, לחבר אותו למדינה, לפרז אותו כמה שיותר, לחלק אותו לחלקים, לשלוט בערוצי החינוך והתרבות והדת קודם כל. קודם לשלוט פה במזרח ירושלים. כן, זה נכון. זה גם. ואתה צודק. וכמובן, כדאי להתחיל מזה, אתה יודע. וכמובן, נעשה ליברליזציה פעמיים, גם כלפי חוץ, הרוצה להגר יאגר. שנייה, זהו, זה באמת הייתי רוצה להבין יותר טוב. כרגע ישראל מונעת מעזתים להגר, או אנשים מרמאללה להגר. כן, הזוי. זהו, זה גם לרעיון. קצת עשיתי איזשהו בירורון קטן, מסתבר שמישהו מרמאללה, אם הוא רוצה לעזוב, נגיד, לא יודע, להונג קונג, ויש לו איזה אשרה להגיע לשם, מסתבר שהוא צריך לקבל אישור מהרשות הפלסטינית. כן. זאת אומרת, הוויזה שהוא צריך לקבל היא לא מהונג קונג, ודאי. הוא צריך לקבל גם אישור מהרשות הפלסטינית, זאת אומרת שהרשות הפלסטינית מהווה את הכלא הגדול בעולם, ולפני שהוא מגיע למעבר אלנבי, כי הוא לא טס דרך נתב"ג, אני לא יודע למה. כאילו, הרי למה שלא יטוס דרך נתב"ג? אפשר לעשות בדיקות ביטחוניות הכי מקיפות שיש, לוודא שהבן אדם הזה מוקף ב4 אנשי ביטחון, וטס מנתב"ג כמו כל אדם אחר. כן. הרי גם אני לא יכול להבריח נתב"ג פסירה. כן. אז אני חושב שאתה עולה פה על נקודה מאוד מרכזית, וזה יותר גרוע בעזה מאשר רמאללה, כי ברמאללה הוא יכול לומר שהוא נוסע לאמן, לצורך העניין. עדיין הוא צריך אישור. עדיין הוא צריך אישור. נכון, אבל זה... יכול להיות שיגידו לו, רגע, למה עם כל המשפחה, למה הבן דוד... נכון, ועדיין... יחד איתכם נשאר, למה מכרתם את הבית? כן, ועדיין ערוץ היציאה קיים. משהו באופן הזוי קורה, מאז ה7 לאוקטובר, שחוץ מאנשים ספורים, בעיקר אזרחים זרים שעברו דרך מצרים, ועוד כמה אנשים שעברו במנהרות בשביל $5,000 ששיחדו את המצרי, או דברים מהסוג הזה, ברצועת עזה האוכלוסייה, היא לא תחת המצור שהיה צריך לעשות, היא תחת המצור שלא היה צריך לעשות, וזה שלא מאפשרים לה לצאת, זה דבר בלתי מתקבל על הדעת. אני מרשה לעצמי לומר לך, תרשום את זה לראיון של אחרי 20 לינואר, אני מאוד מקווה, כלומר אני יודע גם שזה היה כרוך בלחץ אמריקאי, שוב אני אומר הזוי, אנטי-ליברלי, ממש, אנטי-ליברלי בלי, אנשים בזמן מלחמה, באזור מלחמה רוצים לצאת, קנדה מוכנה לקבל אותם, נניח כאלו שיש להם קרובים בקנדה, מדינות אחרות הכריזו ולא נותנים להם לצאת. כי מה? זה דבר אבסורדי, אנחנו העלינו את זה בוועדת חוץ וביטחון גם מול ראש הממשלה, אני מאוד מקווה שזה ישתנה ב-20 לינואר, זה אמור להשתנות, גם הליברליזציה הזאת כלפי חוץ, וגם הליברליזציה כלפי פנים. כלומר, אין מצב שבו אנחנו חוזרים וצריכים לחזור למה שהיה ב-68,
זה המקסימום שישראל יכולה לתת, תמיר. ראשי ערים מקומיים, לניהול מקומי. תוכנית אמירויות. פחות מזה, אין לי לא, אבל בלי אמירות זה עוד משהו יותר, נקרא לזה עם איזה ארומה של שלטון מרכזי או מדיני. אף אמירות לא... תוכנית המוכתרים. תוכנית המוכתרים. הנה, תוכנית המוכתרים של חבר הכנסת עמית הלוי. קיבלתי, כן, כן. זה המקסימום. אגב, זה היה, זה עבד ב-68, זה עבד מצוין. זה המקסימום שישראל יכולה לתת. שום דבר אחר שיש לו היבט לאומי לא יכול להינתן, כי הוא פשוט מטפח את האשליה השקרית, כאילו הפלסטיניות הזאת או החמאסיות הזאת, יש לה מקום והיא יכולה להמשיך להתפתח, היא לא. לקראת סיום אני רוצה שנעבור לקטע של המנויים, יש לנו קטע שנקרא על המשמעות פלוס, שבו המנויים שלנו, אלה שמחזיקים אותנו באוויר, מקבלים קטע מיוחד עבורם. אני רוצה לדבר איתך על היועמ"שית ועל בנה, ועל הווסט הגנוב, ועל החקירה שלו הייתה, וכל זאת אנחנו נעשה בעל המשמעות פלוס. אז תודה רבה חבר הכנסת עמית הלוי, ותודה רבה לכל המנויים ולמאזינים, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף בעל המשמעות פלוס בקישור בתחתית הפרק. אז מה קורה עם היועמ"שית? תשמע, זה סיפור מטורף. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. מחכה לכם.